אנשים בלילה, שעה עד חצות עם קובי מידן. החיים זה דבר שמזמן לך כל מיני מפגשים וכל מיני קשתות. למה התחלתי בנימה פילוסופית? בואו נתחיל מההתחלה. ערב טוב, שאני שמח שאתם איתנו. החיים זה דבר שנדבר עליו בהזדמנות אחרת. בינתיים אני רוצה לספר לכם על על האורח שלי הלילה, שהוא איש חייכן, מזוקן, קצת סיבה זרקה בשערו בעבור השנים והחיים. ועם כל מחויכותו ונחמדותו וחביבותו, שמיד תתוודאו אליה, היה פעם איש גם מפחיד. אני בטוח שאתה לא מבין או לא מכיר את הדיבור הזה, אבל היה איש שפחדו ממנו גם. הוא היה איש החזק ביותר בתעשיית הטלוויזיה בארץ במשך, נגיד, 10 שנים? 10 שנים. אורי שינר, שלום לך. שלום וברכה. אתה ידעת שפוחדים ממך? האמת, אבל עכשיו, רק אמת, 11 בלילה, אתה יודע, ידעת שפוחדים, נהנית שפוחדים ממך? האמת היא שהייתי מודע לזה יותר בדיעבד מאשר בזמן אמת. אבל כשבינתן נכנס למשרד שלך והוא משנה את הדיבור שלו, אתה רואה את שפת הגוף, אתה יודע שפוחדים או שחוששים או שלא נעים. יודע. יודע, הייתי פחות מודע לזה מאשר בדיעבד. מה אתה יודע בדיעבד? שהפער בין הדימוי שלי לבין מי שאני באמת היה גדול מאוד. זאת אומרת שהדימוי שלך, הדבר הקשוח שהפחיד, הוא חלק מהדימוי ולא חלק ממי שאתה באמת. נכון. אוקיי. אז אורי שינר, כמה עובדות ככה, לא בסדר אלפבטי או כרונולוגי, היה כאמור 10 שנים המנכ״ל ואחר כך הנשיא של קשת, בשנות, אחרי אלכס גלעדי, בשנות ההתהוות של קשת למה שנהייתה היום. נגמר לא הכי כיף שם. לא נדבר על זה הרבה, אבל נגמר ב... כמו שמקומות קרובים נגמרים לא מעט, עם כעס ומרירות ותביעות משפטיות וככה. ככה. זה קורה, זה קורה במשפחות הכי טובות. היום, ככה, דבר אחד, אני בום, שזה מין פרויקט אנימציה, חובק עולם, או מנסה לחבוק עולם, שאתה מקים כבר כמה שנים, אתה היום ברשת בכלל, נכון? אתה דירקטור ברשת. אני דירקטור ואני יועץ ברשת. דירקטור ויועץ ברשת. וחוץ מזה יש עוד פעילויות רבות שאתה עושה שאינן דווקא עבודה, נכון? נכון. תספר לי רק ככה אני יודע שאתה לומד. אני לומד, אני מלמד. מה אתה לומד? אוקיי, התחלתי בתוכנית מאסטר לפילוסופיה שנקראת פילוסופיה ותרבות דיגיטלית. אני לומד במכללת אלמה, ששימשתי גם כיושב ראש של התקופה הארוכה, אני לומד יהדות. אני מלמד בבין תחומי קורס שנקרא ניהול ארגוני שידור. אוקיי. אני משמש כדירקטור ב5 סטארט-אפים בתחום המדיה, ובעוד 4 גופים שהם ציבוריים, למען הנשמה. זה מרשים מאוד, ולחלק מהמקומות האלה נחזור, אבל כל הדברים האלה כולם לא מגיעים לקצה כוחו של הכוח שהיה לך כשהיית בשפיץ של קשת. זה נכון, עובדתית. מה אתה שואל, אם אני מתגעגע? זאת אומרת, אני מנסה לתהות על תוכן השאלה. כן, אם אתה מתגעגע לכוח, ליכולת להשפיע, ליכולת להזיז דברים, לקבוע סדר יום, להיות שר החינוך בפועל. לא, אני באמת, יש לי תכונה שאני, יש הרבה תכונות כמו בכולנו שאנחנו אוהבים יותר ואוהבים פחות, אבל נורא טוב לי איפה שאני. זאת אומרת, אני לא מצטער על רגע אחד. אני חושב שהייתה לי זכות ענקית להיות בצמתים מאוד משמעותיים של התקשורת בישראל. אגב, גם לפני ערוץ 2, לא הזכרת נגיד את ערוץ 2 הניסיוני, שלדעתי הוא באיזשהו מקום קצת... הרייטינג שלו הוא קצת נמוך יותר מחשיבותו, אבל הייתי בהרבה צמתים... אתה התחלת, אני אמשיך. לא הזכרתי גם עוד דבר שהוא מקסים, התכנתי להזכיר אחר כך, וזה העובדה שהמיזם הגדול הראשון שלך היה הגדת פסח, נכון. עם צילומי בובות מפלסטלינה. נכון. שזה, אתה יודע, זה כבר בדרך לחידת לשעשועון טריוויה. אוקיי, יש הרבה דברים שאפשר להגיד, אבל אתה יודע, בסדר, אוקיי.
בקיצור, אני באמת, אני לא לשם מליצה, אני באמת ובתמים מרגיש שנפלה בידי זכות גדולה לעשות את זה, ושזה היה נפלא לזמנו, ואני גם מסוג האנשים שמאמין שאתה צריך להמציא את עצמך כל 10 שנים כדאי. אז אני באמת לא מתגעגע, אני מבחינת מכלול איכות החיים שלי, אני מאוד כיף לי בעובדה שהיום אני מפצל את חיי בין הרבה מאוד מרכיבים, גם של פליטה וגם של קליטה, גם של לימוד וגם של ייעוץ וגם של... מה הסיפור שהיה לך עם הרבי מלובביץ'? הסיפור הוא שעשיתי מאסטר במכון לקומוניקציה באוניברסיטה העברית, זה היה בתחילת שנות ה-80, ולא היה לי שמץ של מושג על מה אני עושה עבודת מאסטר, והייתי במילואים בבית הדסה, בחברון. אוקיי. וחבדניק ניסה לשכנע אותי באופן משונה להניח תפילין, והתפתחה בינינו שיחה. ואז גיליתי שהרבי מלובביץ' המציא איזה מין מדיום חדש כזה, של טלפון שמוגבר על ידי רמקולים ל-150 נקודות בעולם, וזה מאוד סקרן אותי. זה ראשית שנות ה-80. כן. שזה היה בעצם בעקבות אייתולה חומייני, שבזמנו... היה נואם מפריז לאיראן, אני חושב. כן, אבל זה התחיל בקלטות אודיו, ואז באו לרבי מלובביץ' ואמרו לו, תשמע, השידור החי יש לו המון משמעות. ובקיצור, הם המציאו איזה מין מדיום כזה, ועבודת המאסטר שלי עסקה בעניין הזה, וזה היה מסע מרתק, שהייתי מקבל טלפון ב3 לפנות בוקר, פברנגן. פברנגן? כן, ואסיס פברנגן? פברנגן זאת התוועדות חסידים. פברנגן? כן. מה אתה אומר? והייתי מוקפץ באמצע הלילה על ידי... כי עניינה אותך מדורת השבט המקומית הזאת? אני לא בטוח שמסגרת הזמן פה תאפשר... עבודת המאסטר עסקה במשהו שנקרא אירוע מדיה, מידיה איבנט. מידיה איבנט זה החל מגמר של תבחר The Voice, כוכב נולד, מה שאתה רוצה, ועד כמובן, לא יודע, נחיתת צעדת בישראל. ואז היה תחילת הכבלים, ואני האמנתי שאירועי מדיה יכולים להיות גם בתוך קהילות סגורות, ולקחתי את קהילת חב"ד כמודל. והיה שם מסע מרתק, כולל מפגש מרתק עם הרבי מלובביץ'. פגשת אותו אישית? כן. לחצת את ידו? כן. התרחצת מאז? תשמע, זה היה חזק. אני מתאר לעצמי. אוקיי. אני רוצה לדבר איתך על מצב הטלוויזיה, מצב הטלוויזיה, אתה הזכרת את הגמרים למיניהם. על איזשהו משהו קצת פרדוקסלי שתאיר את עינינו, או עיניי. מצד אחד מדברים, אתה גם לדעתי לאורך השנים מדבר על כך שיש התפזרות הולכת וגדלה מהמדורה לאינטרנט, למקומות שונים, זה הולך ומשקל הכובד עובר מהשדר או מהשדרן או מהזכיינית לצרכן. מצד שני, המידיה איבנטס האלה רק הולכים וגדלים. זאת אומרת, הגמרים, ולא רק הגמרים של כוכב נולד וגם ארצות הברית, זה מספרי רייטינג. והתקבצויות בסדרי גודל שאנחנו לא הכרנו לפני 10 שנים ו-15 שנה. אז איך זה הולך ביחד? השאלה ברורה? שאלה ברורה, יש לה כל מיני רבדים. יש לה רובד אחד שהוא רובד מאוד ישראלי. הרובד המאוד ישראלי, בוא נגיד שעד לפני כמה שנים, ידיעות אחרונות, היו מעט מאוד מדינות במערב שהיה להם מדינה של עיתון או עיתון של מדינה בהיקף כזה. והמקום של ערוץ 2 מהפריצה הדרמטית שהייתה בנובמבר 93 וערוץ 2 באמת יצא בסערה מאוד גדולה, הוא כבש את חיינו, ויש משהו שסוציולוגים כבר מספיק חקרו, אבל יש כנראה עוד רבדים יותר עמוקים בשאלת העדר הישראלי וכן הלאה. זה פן אחד. הפן השני הוא מה קורה לטלוויזיה. עכשיו, מה קורה לטלוויזיה בעולם? כי המימדים של מספרי הרייטינג בישראל היו, וודאי היום, הם חריגים בקנה מידה בינלאומי. זאת אומרת, NBC מאוד. NBC, CBS, Fox, אין מספרי רייטינג בסדרי גודל כאלה. אבל מה שקרה הוא שבעצם החלוקה בין כבלים, לוויין מצד אחד, לבין טלוויזיה, מה שנקרא ברודקאסט, זאת אומרת, טלוויזיה פתוחה, הופכת את הטלוויזיה, וזו מגמה שקורית בשנים האחרונות, והיא להערכתי תמשיך ותתעצם,
למצב שהטלוויזיה תהפוך להיות אירועים שהם אך ורק אירועים גדולים בשידור חי, שזה בגדול חדשות, ספורט וריאליטי. זאת אומרת, הדרמה, הדוקומנטרי, כל התוכניות האחרות, הם יהיו איזה מין ספרייה ענקית שכל צרכן וכל צופה, ונעזוב רגע מאיפה הוא יכול למשוך את זה, מאיזה VOD שלו, מענן, או מענן, זה כן. לא כל כך משנה מאיפה. ויש דיפרנציאציה מאוד גדולה, זה לא מקרה אגב שבשנים האחרונות, כל הסדרות הנפלאות שאנחנו מקבלים מאמריקה, יש באמת פריחה של דרמה מופלאה בשנים האחרונות מארצות הברית, לא רוצה לתת פה פרסומת ל-YES, אבל הערוץ האחרון ש-YES העלו של YES-O, מביא באמת את המיטב, הן כולן מרשתות כבלים. אין שמה ולו סדרת דרמה אחת שהגיעה מהרשתות הגדולות. זאת אומרת, בעניין הזה אני מאמין גדול במרשל מקלואן, שנגיד הוא הנביא, נגיד הוא מה שפרויד לפסיכולוגיה, אז מרשל מקלואן הוא לתקשורת, שבעצם אמר כל פעם שיש נולד מדיום חדש, המדיום הקודם מקבל את מקומו הטבעי, שזה מה שקרה לרדיו. אני מבין מה שאתה אומר, ואני מבין את הכיוון שאתה מדבר עליו. אני יותר מעניין אותי ההתנהגות של הצרכן, שלי, מאשר מה קורה לזכיין. או לשדר, או לשדרן. כלומר, פחות מעניין אותי מאיפה זה מגיע אליי. ויותר מעניין אותי כמה מהחברים שלי עושים אותו דבר בזמן שאני עושה. אתה ראית בוודאי, אתה הזכרת סדרות מעולות, דווקא לא ב-YES נדמה לי, מראה שחורה. ראית? כן, ודאי. איזה פרק דיבר אליך יותר? הפרק הראשון פשוט המם אותי. פרק הראשון זה שראש ממשלת בריטניה מוצא את עצמו בחדר, במעשה, אני לא רוצה לעשות ספוילר למי שלא ראה, במעשה ש... שקשה לתאר, מוצא את עצמו נגרר למעשה שקשה לתאר, בגלל לחץ תקשורתי ציבורי. כן, אבל שם המשחק במראה שחורה הוא מקומה של הניו מידיה, מקומו של האינטרנט ומקומם של הרשתות החברתיות, ולאו דווקא מקומם של גופי השידור הגדולים. כן. זאת אומרת, זה בעצם אובדן הפרטיות המוחלט, והפריצה המוחלטת של שליטה במקורות זה, מידע. זה חלק מהשאלה שלי, כי אני מנסה להבין, איך מצד אחד זה תהליך שקורה? ומצד שני, כוכב נולד או The Voice מביאים אחוזי צפייה שלא הביאו מעולם. תראי, מצד אחד, כל אדם בחדר סגור, אתה יודע, יש את המשל הנפלא הזה, זה בפרק השני, ואתה מתעסק עם תוכן שיווקי, ושאלת את עצמך שאלות על תוכן שיווקי. יש את העניין הזה שמישהו בחדר סגור, והוא חייב לראות פרסומות, אחרת ירדות לו נקודות. אחרת ירדות לו נקודות והוא מודח. כן. אז מצד אחד הדבר הזה, אבל מצד שני, זאת אומרת, הבידוד של כל אחד מאיתנו, ומצד שני, ההתכנסות לאירועי מידיה שלא... אני אגיד לך למה הם משלימים ולא סותרים. תראה, מדורת השבט, פעם קראו לזה, באמריקה קראו לזה, על מה מדברים למחורת מסביב לקולר. כן, הברזייה. הברזייה, בדיוק. הברזייה המודרנית, היא בלוגים, היא קהילות, היא פייסבוקים. זאת אומרת, בסופו של דבר, אתה צריך את אותם טיזרים שייצרו את השיח. השיח נוצר במקומות האלה, אבל הפולו שלו בעצם קורה בקהילות החדשות שהעולם הווירטואלי הביא לנו. Okay. ומבחינה זאת, מה שאתה מציג כסתירה היא בעצם השלמה. זאת אומרת, מה שקרה הוא ביום שישי בערב, בחבורות שישבו ופיצחו גרעינים ודיברו, הוא קורה היום בפלטפורמות אחרות. אבל מישהו צריך לעשות, לייצר את סדר היום. סדר היום נוצר במקומות האלה. שם נוצרים הגיבורים, שם נוצר הדיבור על מה מדברים מחר. אז חלקו הוא דיבור אחד לאחד, אבל חלקו הוא גם דיבור וירטואלי שמזין אותו. זה בעצם חומר הגלם שה... המדורה ממנה צריך אחר כך לשפוך נפט על מנת שהיא תבער. אתה יודע, בשבוע שעבר היה כאן יוסי ורדי, שבעצם ה-ICQ, לטענתו, ואני חושב שטענה צודקת, הניע, או הייתה אחד המנועים הבסיסיים של השלב הזה שבו הגולשים משתתפים ויוצרים קשר מיידי זה עם זה. והוא מסתובב בכיס עם מחקר, בכיס הווירטואלי, המטאפורי, עם מחקר שמראה שבן אדם שעוסק בשיתופיות, ובשיתופיות תכנים, הפרשת הדופמין, כלומר, תחושת העונג שלו, בעקבות הפרשת הדופמין, גדלה. אז רציתי שתדע, חשבתי שהפרצוף שאתה עושה... האמת היא שאני פוגש אותו מוחרתיים, אנחנו מבלים את כל סוף השבוע הקרוב ביחד, אז אני שוחח איתו על זה. תבקש שיראה לך את המחקר הזה. השיר הראשון, אתה בחרת את השירים, השיר הראשון הוא? מה אתה רוצה? מתוך הרשימה שלך? מתוך הרשימה שלי? כן, כן. החיים יפים נראה לי. החיים יפים נראה לך.
זה לא שם השיר, זה שם השיר מתוך הסרט של בליני, כן? זה שם השיר והחיווי שלך על החיים גם. סתם חיוך ללא סיבה, תום ימים של אהבה, שיר ישן לאור ירח וריח משקר שלך, וכך וכך אני זוכר גל שוטף את העולם, חום הולך ונעלם, חוק מאיר את השמיים, מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. חינם ניני, אתם באנשים בלילה, ואנחנו עם אורי שינר, לשעבר מנכ"ל, נשיא קשת, איש טלוויזיה, איש תקשורת, היום עוסק בסטארט-אפים שבאחד מהם יותר בולט הוא אנימציה, אבל גם עוסק בשורה ארוכה של תחומים אחרים. דיברנו שהמיקרופון סגור, אני אחזיר אותך לשם, ואתה, אתה יודע, החוקים שונים כשהמיקרופון פתוח, אבל אמרת דברים שככה תפסו אותי, אולי כי אני באותו אזור, אבל... דיברת על ג'יימס בונד, אני רוצה שתחזור על הדיבור הזה. מה שמתאים לך בדבר הזה? לא, מה שדיברנו תוך כדי השיר היה שאמרתי לך שלא חוויתי את מה שנקרא משבר גיל 40. הייתי מנכ"ל קשת כשהייתי בן 40, הייתי מאוד צעיר, נגיד גם יחסית למנכ"לים האחרים. אבל בגיל 50 שמעתי את ההגדרה הטובה ביותר למה שאוהבים לכנות את משבר גיל 50, שזה ג'יימס בונד צדק. חיים רק פעמיים, ותפיסת הזמן, ובאופן סימבולי השיר שהתנגן זה אתה, קיבל את פניי ביום הולדת ה-50 שלי, באירוע הפתעה אמיתית שהיה לי. ואתה מרגיש שהמצאת את חייך קצת מאז? מחדש? כן, או... האמת כן. היא שעוד לפני השיר אמרתי לך שזה לא איזה מין, זה גם השקפת עולם, אבל אני גם מיישם את זה, שאני חושב ש... מכיוון שחיים רק פעמיים, אז כדאי כל עשור להמציא את עצמך מחדש, במכלול של פנים של החיים שלנו, ואני מנסה לממש את, את החזון אני, הזה. אז אם אני מחשב מתוך מה שאתה אומר, אתה היום בן 58? עוד מחותיים. מזל טוב. תודה. ויש לך ילדה בת? לא.
30. לא, רגע, אוקיי, בוא, זה סדר, אוקיי. בני כמה הילדים שלך? 30, 27 ו-21, ויש לי תינוק בן שנה. תינוק בן שנה, אוקיי, לזה חתרתי. 30, תשמע, זה שירה צרופה, 30, 27, 21 ותינוק בן שנה. אפרופו המצאה עצמית מחדש. וואו, איזה, איך אתה חווה את האבהות בגיל הזה? וואה. האמת היא שיש לי דילית, יש לי מחיקה מוחלטת של איך היו הילדים שלי בגיל שנה, אבל זה עולם אחר לגמרי. אני מאוהב עד כלות. מאוהב עד כלות. מה עושים הילדים הגדולים? כולם גרים בקיבוץ. כולם גרים בקיבוץ? כן. ברור. מה אבא שלך עושה? מנכ"ל קשת. מה אתה עושה? גר בקיבוץ? הכי טבעי. ביתי הגדולה. אתה אומר את זה בגאווה, אה? מאוד. אני רואה... האמת מאוד. אני רואה מין, כאילו אמרת, הוא חוקר סרטן שקיבל נובל. לא, האמת היא שיש לי חברים שהעובדה שהם לא הלכו, אתה יודע, הם לא הלכו בטלם. הם לא נסעו לשנה למזרח, והם לא למדו באוניברסיטה. קריירה אקדמית מפוארת או סטארט-אפים או... כאילו מה, אתה לא מודאג? קיבוץ, שלושתם בקיבוץ? באותו קיבוץ? לא, שניים באותו קיבוץ כבר הרבה שנים, קיבוץ נערן בבקעה, שזה המרכז ה... חינוכי של תנועת מחנות העולים, התנועה של הבוגרים, הם תנועת הבוגרים של מחנות העולים, והם עוסקים בחינוך. וביתי הצעירה שהשתחררה עכשיו היא בקיבוץ ברמת הגולן. זה מעניין. אתה לא, אין לך עבר בקיבוץ. הייתה לי תקופה בקיבוץ. כן, אבל אתה לא יליד קיבוץ. אתה גדלת בתל אביב של אז. כן. אז מה אתה אומר? הם ספגו ממך משהו עמוק או שזה מרד נגדך? הקיבוץ. זה כנראה גם וגם. מה יותר? קשה לי לענות על המינון, אבל יש בזה, זה גם וגם. אז זאת אומרת, אם אני עושה עוד פעם את החשבון, אז יש לך ילד בן שנה ונכדה. לפני שלושה שבועות נולדה נכדתי הראשונה. גיא. כבודו, יש תסריט, יש תסריט. יש טלנובלה. יש, למה? גם... למה? כי אני אגיד לך, הרבה פעמים כשאתה שומע סיפורים מהחיים, אתה אומר... אם הייתי בתפקיד והייתי קורא את התסריט, הרי הייתי מחזיר אותו לתסריטאי ואומר, תכניס קצת מימד של אמינות פנימה. כי כן. אתה יודע, זה קלישאה, אבל כמו רוב הקלישאות היא נכונה, שהחיים מזמנים לנו מצבים יותר קיצוניים מאשר מוחו הקודח של תסריטאי. זה נכון, ובעצם כשנדבר על הילדים הגדולים שלך, שלפחות שניים מהם, הבנתי נכון, גם עוסקים בחינוך או רוצים לעסוק בחינוך. לא, הם לא רוצים. עוסקים בחינוך. אנשים בוגרים. עוסקים בחינוך. בוודאי. אתה גם רצית להיות איש חינוך. כשהתלבטת במענה אליי, האם זה מרד או המשך, אז אולי... קודם כל לא רציתי להיות איש חינוך. אני עסקתי בחינוך. אני כתבתי תוכניות לימוד, אני כתבתי תוכנית הדרכה של הצופים, שלדעתי עד היום הייתי רכז הדרכה הארצי של הצופים. מה אתה אומר? כן. אז איך הידרדרת, אורי? איך הידרדרת? האמת היא, אם אתה שואל היסטורית, אני הגעתי לטלוויזיה ככלי חינוכי. זאת אומרת, אני עסקתי, הגעתי לטלוויזיה בזה שניהלתי חברה שעסקה בחינוך יהודי באמצעות טלוויזיה. בעיקר בארצות הברית. יהודי בהי, לא יהודי בעין. יהודי בהי. כן. וזה... אני הגעתי לטלוויזיה... זוכרת ההתחלה שלי של התוכנית שמחקתי אותה, לאן החיים מגלגלים אותנו, אה? כן. כן. והגעתי לטלוויזיה כי הייתה מבחינתי כלי מצוין לכלי חינוכי. אז עוד רגע של כנות אני מבקש. ואנחנו כולנו אנשים גדולים, לפחות חלקנו. נאלצת... לבגוד, היו סיטואציות שנאלצת לבגוד בערכים שלך בתפקידיך הניהוליים בטלוויזיה? באמת. באמת, זה הליכה על חבל מאוד דק כל הזמן. וכשאתה מועד, הייתה כבר הזדמנות, למשל, שאמרתי, אני חושב שגם צוטטתי, ש... הריאליטי אולי הראשון, הוא היה השני בישראל. אנחנו בקשת אלינו את שני הריאליטים הראשונים, הראשון נכשל, למרות שהוא היה נפלא בעיניי. זה היה חפר פרק? נכון. כן. והשני... עם איתי אנגל כמנחה. נכון. Mm-hmm. איזה זיכרון מופלא. זה, אני עובד בזה. והשני היה קחי אותי שרון, ואחרי קחי אותי שרון, אני הרגשתי שמעדתי. אז זה למשל דוגמה של מידע. היו לי כמה מעידות, נגיד עם דודו, טופז, כשאישרתי את זה, כולל להפסיק שידור חי שלו, והחלטה שהייתה לא קלה
במערכת היחסים איתו, להחזיר אותו לשידור מוקלט. אבל זה התמודדות שהיא התמודדות יומיומית. אני באמת ובתמים האמנתי שבמינון הכולל של מה שעשינו, הצלחנו לשלב גם משמעות וערך במכלול השידורים. אני רוצה רגע לעצור על טופז. אתה אומר, היו דברים שהוא הגזים, ובעצם, אם אני מפרש אותך נכון, היו דברים שהוא הגזים, שהוא התחיל את ההידרדרות, אבל אולי לא עצרת אותו בזמן. תראה, אני לא רוצה לדבר על דודו, על הטרגדיה היוונית של הסוף. עברתי עם דודו הרבה מאוד, הייתה לי היסטוריה מאוד ארוכה איתו, עשיתי בזמנו איתו את דודו מספר לגולו, ואני חושב שהיה שם כישרון יוצא דופן ומטורף, שהיה צריך כל פעם גבולות. וחלק מהתפקיד שלי היה לייצר את הגבולות האלה. וברוב הפעמים אני חושב שהצלחתי לעמוד במשימה הזאת, אבל לא תמיד. גם בזמן אמת הגדרת לעצמך את זה כך? כן. לא בדיעבד. לא. שהבנת שאם אתה כמנהל שלו, וכאדם שהוא סומך עליו, אני מתאר לעצמי, לא מציב לו גבולות, וגבולות יש להם שני תפקודים. אחד להגיד עד כאן, אבל שתיים גם להכיל, נכון? אם אתה לא מציב לו גבולות, הוא מתפרק. לא. הניסוח הזה היה רק בנקודת זמן ספציפית שמטעמי צניעות, צינת הפרט, אני לא אכנס אליהם, אבל התחושה לא הייתה שהוא מתפרק, אלא שהוא כל פעם צריך לשים לו את הגבולות מחדש. עכשיו, וזה מקרה, אני עכשיו לא רוצה לדבר על דודו, אלא עליך כאדם שמגיע ממקום ערכי, כי לא כל אנשי הטלוויזיה, לא כל האנשים מגיעים מהמקום הזה, מהתחושה שהם צריכים לעמוד גם באיזושהי בקרה עצמית, ערכית, נגיד. ומצד אחד הוא מייצר לך המון כסף. הוא מייצר לך המון כסף. והוא משל, אני לא מדבר על דודו עכשיו. אתה יודע, הרבה פעמים אתה שואל את עצמך כיוצר טלוויזיה או כמנהל טלוויזיה, האם אני... יש את הדיבור הזה של אנשי הפריים ואנשי הטלוויזיה המסחרית. הקהל לא רוצה את זה. הקהל כן רוצה את זה. ואני אומר לעצמי המון פעמים כשאני שומע אותם, ושומע אותם לא מעט, האם אתם יודעים מה הקהל רוצה? האם עדיין אפשר לדעת מה הקהל רוצה? או שאתם עסוקים בלייצר צרכים של קהל ורצונות של קהל? תראה, מה שאתה מעלה היא שאלה פילוסופית, מאוד... נעים מאוד, הגל. אוקיי. לא, היא שאלה פילוסופית עמוקה, שאני לא חושב שנוכל להיכנס אליה, אבל בוא ניקח את זה למקום יותר פרוזאי. טוב. נגיד לחדשות, בשאלה של כמה אתה מייצר וכמה אתה משקף בחדשות. זאת אומרת, בגדול, יש מינון, התשובה היא כנראה גם וגם, זה רק עניין של מינון ביניהם. ואני חושב שזה נכון גם לגבי גוף שידור מן הסוג הזה. אתה מרגיש שהשנים האחרונות, בלי קשר לקשת, בטלוויזיה בכלל, השנים האחרונות הן קשות יותר במובנים האלה? אתה דיברת על זה שאתה הרגשת שמול קריאות ישרון אולי מעדת. לא אולי, מעדת. הריאליטי השתלטה. הטלוויזיה היום יותר קשה, פחות לרוחך? תראה. צריך להזכיר למי שאולי, אתה גם יושב היום בדירקטוריון של רשת, של זכיינית בערוץ 2. קודם כל, אני משמש גם כיועץ ברשת, ואני גם משמש כדירקטור ברשת, ואני יכול להגיד לך שזה על השולחן כל הזמן בשיח, נגיד, ביני לבין מנכ״ל החברה או הנהלה של החברה. מה, שיח ערכי? כן. כן. רשת, אני לא רוצה עכשיו לעשות פרופוגנדה, אבל לא בכדי... אני גם לא מדבר על רשת, אני מדבר על העיקרון שיושב יועץ עם מנכ״ל, ומדברים שיח ערכי. לגמרי. יש ריאליטי מסוים שאני יודע שהחברה לא תיקח אותו. יש ריאליטי מסוים של גבולות... שאתה לא לקחת ואתה יודע שהיום ייקחו? יש, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. כן, התשובה היא כן. ומה שאני מנסה לומר הוא שבתוך כללי המשחק האלה, אתה צריך להגדיר לעצמך גם גבולות שהם גבולות ערכיים. זה לא בגלל פעם הייתה איזה כותרת שר החינוך של המדינה, או פעם
ההגדרה הכי נחמדה שמעתי פעם מוטי קירשנבאום, שהיה מנהל התוכניות של ערוץ הראשון, כשהיה רק ערוץ אחד במדינת ישראל, אז הוא סיפר שהוא הלך למפגש באיזה קיבוץ, ושאלו אותו, תגיד, מה עושה מנהל תוכניות? אז הוא אומר, מי פה רכז תרבות של הקיבוץ? אז מישהו קם, מרים את היד, אז הוא אומר, אני רכז התרבות של המדינה. עכשיו, זה, אתה יודע, בשנות ה-70 ובשנות ה-80 היה נכון. אבל באיזשהו מקום יש לך אחריות ציבורית, והאחריות הזאת מלווה אותך כל הזמן. אני רוצה לעבור לשיר שני, אבל אני, וכמובן אני לא מטיל ספק ודופי במה שאתה אומר, אבל אני עדיין עמום ממה שאמרת, שאתה יושב עם מנכ״ל, או שיושב היום מישהו, אני לא רוצה לדבר עליך ועל רשת, אני מדבר שיושב היום מישהו באיזה אקזקוטיבה הבחירה של הטלוויזיה המסחרית, ועושה שיקולים ערכיים. לא עושה שיקולים אנטי-ערכיים. אבל כשהדיבור הזה קיים... לגמרי. לא יודע. טוב, בסדר, אוקיי. מה השיר השני? אגב, זה לא קורה רק בארץ. CBS בארצות הברית לא ישדר דברים מסוימים. בסדר, בסוף אני מסתכל על ה-HBO הוא כן ישדר. אוקיי, שיר שני. לא קלי, לא קלה דרכנו, הבורגנים. Oh,
אורי שינר הוא האורח שלנו באנשים בלילה, הלילה הזה, ואנחנו מדברים על השיר הזה שהוא היה שיר הנושא של הבורגנים. נכון. ואנחנו מדברים על קצת, אתה מדבר על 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 המקום של הדרמה, גם בתקופה שלך, גם בטלוויזיה הישראלית בכלל. אני רוצה דיבור קצר הזה, אני חושב שראוי לציין, כי גם אני, אתה יודע, יש לי דברים קשים מאוד להגיד על טלוויזיה, ועל טלוויזיה היום, על טלוויזיה מסחרית, אבל זה אולי דבר טוב שצריך להגיד על טלוויזיה. תראה, אני חושב שהדרמה הישראלית בטלוויזיה, עם ערוץ 2, עשתה מהפכה. זאת אומרת, אם היית שואל עד 93 איזה דרמה ישראלית הייתה, אז בערך חדווה ושלומיק משנות ה-70. חיר בתחיזה. אבל הקולנוע הישראלי, למשל, שהיה במשבר מאוד גדול בשנות ה-70 וה-80, כל מה שאהבו לכנות, סרטי הבורקס וכן הלאה. היה גם סרטי הברז המטפטף. נכון, והברז המטפטף. זאת אומרת, המטפטף, כל פעם שנגמר תקציב, היו מצלמים ברז מטפטף, וזה היה מאוד עמוק. נכון. כל סטודנט בוגר של סם שפיגל. זה מטפור על הזמן, כמובן. ודאי, ודאי. אבל אני חושב, ומבחינה זאת הבורגנים היא דוגמה טובה, אני חושב שקדם לה, לפחות מבחינתי, כמי שניהל אז את קשת בת ים ניו יורק, וסדרות כמו הפוך, ואחר כך הבורגנים, שפתאום ייצרו לא רק תעשייה חדשה של תסריטאים ושחקנים ובימאים ומפיקים, אלא בעצם החזירו את היכולת לייצר מציאות ישראלית שהיא חתיכת חיים, שהיא אמינה, ויצרו מצב שהקולנוע הישראלי הפך להיות מעצמה עולמית. אגב, אני הייתי בארצות הברית שנה וחצי עד לפני שנה, וחייתי הרבה עם יהודים בניו יורק וגם בחוף המערבי, והקולנוע הישראלי הפך להיות לטעמי השגריר הכי טוב של מדינת ישראל, ואני חושב שהיכולת של הדרמה הישראלית לבוא להגיד, אני אוהב אותך בלי שאתה או מתכווץ בבטן או מת מצחוק, היא הייתה הישג עצום ש... אבל גם בזה יש נסיגה, אחרי דקה וחצי של דבש, צריך להגיע העוקץ. גם בזה יש נסיגה, מכיוון שאני חושב שיש ירידה בהשקעה או בהקצאת הזמן, זמן המסך, לדרמות, לעומת ריאליטי. לא יעזור. קודם כל צריך להסתכל על המכלול, כולל על, כולל לרוצי הכבלים והלוויין. זאת אומרת, הזכרתי קודם שבארצות הברית כמעט כל הדרמות המובילות קורות היום בכבלים ובלוויין. במידה מסוימת זה גם מהלך שקורה בישראל, אבל אתה סתם, אתה רואה עכשיו סדרות אקשן, היה בערוץ 10 סדרה בשם 101, והיה ברשת סדרה עכשיו בשם המיוחדת. אבל גם, אתה יודע, אני לא מדבר על סדרות שיוצאו לעולם, על בטיפול ועל הומלנד ואתה יודע, סדרות מן הסוג הזה. אתה יודע, בסוף אנחנו 7 מיליון איש, וקורה פה משהו. עוד דבר שקורה זה שהטלוויזיה הנפלאה הזאת שאתה מדבר עליה, שבחלקה לפחות היא נפלאה, מפסידה טונות של כסף. נכון. אז למה זה קורה? אני יודע שאפשר לדבר על זה בכנסים ארוכים מאוד של דמרקר, נכון. אבל תן לי את זה בקצרה. בקצרה, ככה. בשנה שעברה, הערכה שלי ששלושת שחקנים, זאת אומרת, קשת, רשת וערוץ 10, הפסידו כמעט 200 מיליון שקל. זה סכום עצום. זה סכום עצום, וגם קצת שצריך לעורר בנו חשש. כי השאלה היא מי יהיו בעלי המניות שיסכימו להפסיד, ומה האינטרסים שמובילים אותם. הסיפור הגדול בעיניי, בלי להיכנס כרגע לניואנסים יותר מדי, הוא מורכב משני חלקים. חלק אחד הוא שבסוף אנחנו רוצים לשחק אותה, כאילו אנחנו מדינה, אנחנו אנגליה, אנחנו איטליה, אנחנו 70 מיליון איש, בסוף יש חדרה. מה זה אומר? פתח תקווה עם 7 מיליון. פחות טלוויזיה? זה אומר שיש פה מקום לשני שחקנים. אין מקום ליותר מזה. ועכשיו, כשיצר הרפורמה של הרישיונות, עם פנטזיות, 5 שחקנים, בוא נרגע, בוא ננחת במציאות, שזה צד אחד. הצד השני הוא סיחור מאוד גדול, שלי היה אולי גם יד בתחילתו, אבל הוא לא הגיע למימדים כאלה, של רמת הוצאות שהיא בלתי סבירה למדינה עם סדר גודל של שוק פרסום, כמות אזרחים, הוצאות. הוצאות. שנקודת התפנית הגדולה הייתה ברגע שערוץ 10 עליי מהישרדות, והתחילו להגיע תוכניות שהעלות שלהן היא מעל מיליון שקל לתוכנית, ואין דרך שהכלכלה תתמוך בזה. היום התוכניות, וזה סיחור מאוד גדול. היום התוכניות המובילות למיניהן זה מיליון שקל לפרק? כן. לפרק? כן. וזה כולל גם את מסעות הפרסום הרבתניים? או שזה לא כולל? לא.
כי מסעות הפרסום עצמם הם שלטי חוצות וככה, זה, זה, זה... לא, אני מדבר איתך על עלות הפקה. זה ארגזים של ואני אומר שבסופו של דבר... זה פחד או שזה אגו? אתה היית שם. במידה מסוימת אתה עדיין שם. מה שמוביל את המנהלים בכל המשחקי השחקנים, לשפוך כאלה סכומים, זה אגו? תראו אותי כמה, איזה מספרים אני מביא, או הפחד? זה מעגל קסמים. למה אמרתי שנקודת התפנית הייתה כשערוץ 10 העלה את הישרדות? כי אי אפשר היה כבר לעמוד מולו. זאת אומרת, היית חייב לתת מענה בסדר גודל של הפקות בסדר גודל כזה. מפני שאם עד אז, לפחות נגיד תוכניות האחרונות, עוד שאני העליתי בקשת מכוכב נולד וארץ נהדרת וכן הלאה, שהם היו בסדרי גודל אחר, התקציבים הלכו והתנפחו, אבל זה לא היה רק בקשת, זה היה כמובן, זה היה אצל כולם, אצל כל השחקנים. החיבור בין שני הדברים הללו גרם לזה שאמר איזה נשיא אמריקאי פעם, It's the economy stupid. בסוף יש, אתה יודע, מקולת, יש הכנסות, יש הוצאות, וזה לא עושה שכל. וסיחור זה דבר שבאופן בסיסי קשה לעצור. אז איש שמגיע מהמקום שאתה מגיע, הוא מדבר את המילים שאתה מדבר, הציעו לך לעשות, אתה מדבר על שני שחקנים, מקום לשני שחקנים, ויש עוד שחקן אחד, והוא השידור הציבורי. הציעו לך להיות יושב ראש האופוזיציה, להיות, לקחת את רשות השידור, לקחת את הטלוויזיה הישראלית, ולעשות כאן את מה שצריך לעשות. זה כמו הסכם השלום, כולם יודעים מה בסוף יהיה. השאלה, מה יהיה עד אז? הציעו לך ולא לקחת, מה, כי לא נתנו לך כלים, כי פחדת? לא, זה לא נכון. סליחה. שלושה ראשי ממשלה הציעו לי לקחת את התפקיד הזה. די אפילו אחד לא הציע. אתה רואה? הדיאלוג הכי מתקדם היה בסופו של דבר בתקופתו של אולמרט, אמרתי לו את מה שאמרתי לקודמיו, אמרתי לו, תשמע, הבעיות הן כל כך שורשיות וכל כך עמוקות, שאין מנוס מלעשות מהלך דרמטי של סגירה ובנייה מחדש. הוא אמר לי, איך עושים את זה? הקמתי צוות, הגיש לו המלצות, כולל שינוי חקיקה, כולל מקורות כספיים, כי אמרתי לו, תשמע, אהוד, אני, בעיניי, זה לא ה... אתגר הכי גדול בעולם הטלוויזיה, זה האתגר הכי גדול בתרבות הישראלית. אם מישהו יצליח להקים BBC בישראל, הוא יעשה מעשה שההשפעה שלו היא מרחיקת לכת. וגם, אגב, באמת אמרתי, אני מוכן לבוא לשנתיים בשקל לחודש. אני עושה את זה כשירות לאומי. הוא אמר לי, תבוא ונעביר את החוק. אמרתי, תראה, אני לא פוליטיקאי. ביום שהחוק עובר, אני בא. אני במשרד. החוק עד היום לא עבר, כפי שכולנו יודעים. ויש היום, כמו שיש שם פרטי ושם משפחה, יש רשות השידור, והשם הפרטי שלה הוא, מה, קובי? הרפורמה ברשות השידור. נכון. סתם אני אומר, כן? כן, אז יש אוקיי. רפורמה ברשות השידור, זה 25 שנה. אגב, לערוץ 10 יש גם כן שם פרטי ושם משפחה. זה משבר בערוץ 10. זה שני הצלדי המילים האלה מלווים אותנו... זה כמו של השלום מזה... יש משפחה, התהליך המדיני. נכון. אותו דבר. נכון. נכון. נורא עצוב ונורא חבל. בעיניי זה נורא חבל. אני אגב חושב שהיה גם יורד נטל בלתי סביר מכתפיו של השידור המסחרי. כי היום השידור המסחרי צריך למלא גם את מקומו של השידור הציבורי. תשמע, מדובר שם על תקציב של כמעט מיליארד שקל. זה מה שאנחנו משלמים באגרה. מיליארד שקל. שהוא יותר מתקציבו של ערוץ 2. ש5% מהתקציב שלו הולך להפקות מקור. זה שערוריה בסדר גודל שקשה לתאר אותו. אבל לאף אחד אין כוח לתקן את זה באמת. ומי שניסה, אני לא יודע, יצא לך לראות את הסרט של דורון צברי, אז אתה יודע, מתועד שם. וזה עצוב נורא נורא בעיניי, ואני חושב שאפשר היה לעשות פה דבר נפלא. שיר שלישי. מה הוא? סלעת. סלעת. זה לא מהפקה שלך. לא, אבל איך זה קשור לך? אבל זה בגלל הפועל תל אביב. אתה אוהד הפועל? אני אוהד שרוף של הפועל. באמת? מאוד. תנחומי? נוסעים במכונית הישנה לתוך הלילה הרטוב. הגשם שוב נהיה כבד ולא רואים ממדר. סלעה.
צבי אומר שגשמים כאלה מזיקים לחקלאות, ואני חושב כמה חם בבית, ואיזה מסכנים החיילים ששוכבים עכשיו בבוט. סע לאט, סע לאט. ברדיו החלפון של הגשש פתאום התחילו חדשות, הלילה ירד ברד כבד אצלי הלך אבישר. צבי אומר שקר לו בראש לסגור איזה חלון, ואני חושב הפועל שוב הפסיגה, ואיזה מסכנים האוהדים שאוכלים להם את הלב. סע לאט, סע לאט, תן למחשבות לרוץ לכל הכיוונים, לא יתחילו בלעדינו. סע לאט, סע לאט, נוסעים במכונית הישנה לתוך הלילה הרדום. מחר אני יקום מוקדם, תראה יהיה בסדר. צבי אומר שקשה לו לנשום ונגמרו לו הטיפות, ואני חושב, אני חושב עליי, ואין שאת יודעת לפנק, אני אוהב אותה. סע לאט, סע לאט. זוכר שנסענו לאילת, ירדנו אל המים, כולם היו בראשך, שרנו ביטלס הגשם שוב נהיה כבד ולא רואים ממטר. צבי אומר שגילו כוכב שיש על החיים, ואני חושב עוד מעט זה עזה, ורק שלא יעוף איזה רימון ונלך לעזה. זה סע לאט, סע לאט, תן למחשבות לרוץ לכל הכיוונים, לא יתחילו בלעדינו. סע לאט, סע לאט, תן למחשבות לרוץ לכל הכיוונים, לא יתחילו בלעדינו. סע לאט, נוסעים במכונית הישנה לתוך הלילה הרטוב. אורי שינה, הוא הולך לנו בנשים בלילה, הוא משמיע את זה כמחווה לאהדה שלו להפועל שאני למד עליה כאן. ולא רק שאוהד הפועל, אלא גם הולך להפועל אוסישקין כדורסל ועומד שם כאחרון הנערים וצורח. לגמרי. וחוזר הביתה עם הצעיף האדום. חולצה אדומה ועם אדרנלין מטורף. הנה השאלון שלנו, השאלון שכל אורחינו נאלצים לעמוד בו, להתמודד מולה. האם החיים שלך מספיק פוליטיים בעיניך? זה כן או לא? כאילו זה כללי המשחק של השאלון? או אחר כך, כן. לא, אתה יודע, זה לא כן או לא. אתה יכול לענות. לא. אוקיי. לא מספיק פוליטיים. בסדר, בסדר. אם היית היום חייב, חייב, לחיות בארץ אחרת שנה, אמרנו שעד לפני שנה, שנה וחצי, היית בניו יורק, שנה וחצי, אז אסור לך לשם. באיזו ארץ היית הולך לחיות עכשיו שנה, אם היית חייב? הודו. אוקיי, בסדר. הודו. יפה. שאלה שאני שואל, ובצידה הכרטיס שאומר, מותר לך לפרט, או לא לפרט כמה שאתה רוצה, האם יש לך חלום חוזר? לא. אין לך חלום? ממש לא. אתה זוכר חלומות? לא כל כך. לא כל כך זוכר חלומות. בדרך כלל לא. היית רוצה לזכור חלומות?
כן, אוקיי. זה מאוד מסקרן. כשאתה בינך לבין עצמך, מהו ההישג שלך שאתה הכי גאה בו? הישג המקצועי? או בכלל? בכלל. האמת היא שכל תשובה היא נורא קלישאתית. מה לעשות? גם קלישאות. הציבור מצביע בשלט בעד קלישאות. שבסך הכל אני עושה דברים שאני מאוד אוהב, עם אנשים שאני מאוד אוהב. אני חושב שזה הישג גדול. מהי החמצה שאתה מצר עליה? זה גם קלישה. מה לעשות? שהייתי צריך להשקיע יותר זמן בילדיי. זה ממש לא קלישה. אני חושב שכן. לא, אם אתה מתכוון לזה, אם אתה חווה את זה, אז זה לא יכול להיות קלישה. אני מאוד מתכוון לזה, ואני... בסדר. כן. טוב. כן. אם אתה שר חינוך ליום, לא מנכ"ל רשות השידור, שר חינוך ליום, מה המקצוע שאתה מוסיף לתוכנית הלימודים, או מחזק מאוד לתוכנית הלימודים? יותר מאחד. אוקיי. כלכלה, תקשורת ופסיכולוגיה. בהודו. זה תוספת שלך. אוקיי, בסדר גמור. אם אתה יכול לבקר ברגע בהיסטוריה, לא בחיים שלך, ברגע בהיסטוריה, לראות איך היה, לאן אתה הולך? עלייה שנייה. עלייה שנייה. אוקיי, שם, לילה 20 וככה, לדיונים האלה? כן. זה היה גם עוצמתי, גם יצרי, וגם להמציא עולם. מעניין. ואם היית יכול לחזור לרגע בחיים שלך? לחזור לרגע בחיים שלי? הלידה של ביתי הראשונה. זה היה רגע מופלא. אורי שינר, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה. לילה טוב. לילה טוב. חברים עד כאן וחברות, עד כאן אנשים בלילה, תודה רבה לעורכת התוכנית מאיה קוסובר, לעורכת המשנה נוגה ברגר, לחברי המערכת נועם פלג, שירי דודוביץ', עומר אבן פז, לטכנאי גיל אברמוב, תודה לארכיון מעריב. אתם יכולים להקשיב לתוכנית הזאת ולתוכניות קודמות ב-iCast, באתר iCast, לא דיברנו על אניבום, אתה רואה? פעם בה. ב-iCast חפשו אותנו גם בפייסבוק, פייסבוק אנשים בלילה עם קובי מידן. לילה טוב, תודה על ההזנה.